שלום לכם, והרי החדשות. סנסציה מסעירה את צפון הארץ. 25 שנה נישואין לתמר ורפאל אפרת. אכן כן, תמי ורפי הידועים גם כקיפי וצ'ומפי חוגגים היום את איחודם. יצאנו לשטח לבדוק מאין צמח האיחוד הזה ולאן הוא הולך. הבה נצפה. התחיל בשני הורים מעליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי, וכשיש לי מסיבה רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי שבא. סבבה, אבבה, אריה מכפר סבבה, ברוך ברוך הבא, עם דודה דודה רבה. הסבבה, אבבה, גם הסבתא יבבה, אהלן ומרחבה, מי שבא ברוך הבא. באנו לך מתחת לשמיים, שניים כמו זוג עיניים. יש לנו זמן מתחת השמיים, בינתיים אנו עוד כאן, את ואני, את ואני, את ואני. המיטה רחבה לתת אהבה, לילה ויום, לילה ויום, לילה ויום. והחיוך מתנצל שהוא מתעצב. באנו לך מתחת לשמיים, שניים כמו זוג עיניים. יש לנו זמן מתחת השמיים, בינתיים אנו עוד כאן, שנינו אחד, שנינו אחד, שנינו אחד, אחד שלם ועגול, שלם וגדול. בואי ניתן, בואי ניתן, בואי ניתן. אני אתן לך לתת, לתת לי לתת לך. באנו לך מתחת השמיים, שניים כמו זוג עיניים. יש לנו זמן מתחת לשמיים. טוב. בשדה ירוק על גבעתולה, במקום רחוק זו דרך לא סלולה. בשדה ירוק על גבעתולה, אהבת חיי לכל עוד עלולה. Besate yaro, kalmi batula.
מתי תקלה שיער חיילים התחילו לנשוך קו הרכס שרץ במעלה בשדה ירוק על גבעת לולה במקום רחוק סוף דרך לא סגורה בשדה ירוק על גבעת לולה אהבת חיי מכל עוד עלו יש שעות למשל בין 40, יש רגעים למשל הטובים, יש בני זונות, פוליטיקאים וגנבים. יש מקומות למשל ששכחתי למרות שהייתי בהם, יש הבטחות למשל שהבטחתי ולא אקיים. אז מה לחשוב למשל בין 40, מה לשיר לך אהובתי, לוקח את הגיטרה ומנגן לך דרך הידיים את נשמתי. יש שעות למשל בין 40, יש בקרים שערת אותי בנשיקות, יש זיכרון אחד מתוך איזה קיץ די רחוק. החרצתי פעם בין 40, אחריי כמו פרחחים, אהבה ראשונה בחיים לא שוכחים. מה לחשוב למשל בין 40, מה לשיר לך אהובתי, לוקח את הגיטרה ומנגן לך דרך הידיים את נשמתי, את נשמתי. היא התחתנה והיא מאושרת, למרות שבעלה היה מין שד ופרד, כל הזמן מצוברח קבוע, והוא אפילו לא אומר מדוע. 3 שנים שהיא מקבלת מגבר זר מתחת דלת, מכתבי שירה אליה, הם מאירים את אלומיה. מי זה כותב לך ילדונת, גלים מי שולח, זר פרחים סגול כשהאביב פורח, מבת שהיא בכל נובמבר, בלי ברכה בלי שם או רמז, שולח לך סיגליות בזר קשור בסרט. לילות שלמים שהיא לא נרדמת, עליו בהקיץ היא חולמת,
בטח גבר עם לב רומנטי, נשמה טובה וחיוך סימפטי. 3 שנים הוא סובל בשקט, כן לפעמים היא כמעט צועקת, ומים בעלה יודע, היא מסתירה את מכתביה. מי זה כותב לך ילדונת, גלי מי שולח? זה פרחים סגול כשהאביב פורח, מבצ'י בכל נובמבר, מברכה בלי שם או רמז, שולח לך סיגליות בזר קשור בסרט. חוזר הביתה, עייף מהעבודה, זורק מבט, שואל למטה, הוא לא אומר כן והוא יודע, אם היא תדע בטח תשתגע, כן זה הוא שכותב אליה. אפונה וגזר ישבו במקרר, ויחד עם בטטה התחילו לקטר. קר לי ברגליים, תדליק את המנורה בקיר, כי חושך מצרים, אז בואו נשיר. שקט בערוגה בכפר, שם תזרח השמש גם מחר. תנו לגדול בשקט. אך בכל הדרכים מעולם לא עבדה לי דרכנו, וגם אם לפעמים סערו מסביב הרוחות,